שלום רב, ברוכים הבאים למפגש החמישי, מתוך חמישה מפגשים שבהם אנחנו עוסקים ברצח העם ברואנדה, במוק הג'נוסייד של האוניברסיטה הפתוחה. לכבוד סיום הדיון שלנו ברצח העם ברואנדה, ביקשתי מפרופסור בנימין נויברגר, מי שכתב את הספר הזה, שבו אנחנו משתמשים בקורס ג'נוסייד באוניברסיטה הפתוחה, ממנו אנחנו לומדים את החומר הקשור לרצח העם ברואנדה, לבוא ולהתארח כאן באולפן, וכך גם תקבלו אתם הזדמנות להכיר את פרופסור נויברגר, שחיבר מאמרים וספרים רבים, גם בנושא אפריקה וגם בנושא רצח העם ברואנדה באופן ספציפי. שלום רב לפרופסור בנימין נויברגר. אני חושב שאחד הדברים המובהקים והבולטים שקשורים בדיון שלנו, במחקר הג'נוסייד ורצח העם ברואנדה, קשור לעובדה שלפחות לכאורה על פניו נדמה שמאז 1994, ומאז שפול קגאמה השתלט על רואנדה, חל איזשהו תהליך של פיוס שרבים בעולם מתייחסים אליו כאל משהו יוצא דופן, אולי אפילו סוג של נס. האומנם כך? האמת היא שאני חולק על כך. הנס הוא אולי שעד היום לא קרה שום דבר, אבל אני לא חושב שיש פיוס אמיתי, ויש לי כמה אינדיקציות לכך. האינדיקציה הראשונה היא שכל עמדות המפתח הביטחוניות הן נמצאות בידי הטוצי. זאת אומרת, למרות שהטוצי פורמלית שבשלטון מכחישים שיש שתי קבוצות, והם אומרים אין הוטו וטוצי, יש רק בניה רואנדה, למעשה זה לא כך. למעשה הטוצי מחזיקים ברוב עמדות השלטון הרגישות. מבחינה של חלוקה של, בוא נאמר, באחוזים, של מושבים בפרלמנט, של משרות בממשלה, האם אין בכך סוג של שוויוניות לפי דעתך? לא, מבחינת דמוגרפית המצב הוא חסר תקווה לטוצי, ולכן אני גם חושב שהפיוס הוא לא פיוס אמיתי. הטוצי חוששים שההוטו יחזרו לשלטון וישלימו את המלאכה, את הג'נוסייד. אז בעצם מה שאתה טוען, או שהרושם שאתה מקבל ממה שקורה ברואנדה ב-20 השנים האחרונות, הוא מצד אחד ניסיון של המשטר של קגאמה לייצר אווירה כלפי העולם של פיוס, business as usual, הכל מתפקד יופי, אסור להגדיר מיהו טוצי מיהו הוטו, אבל שמתחת לפני השטח מתקיים שם משהו אחר, מעט יותר אפל, לפי דבריך. לי אין ספק בכך, יש גם הוכחות אחרות. בקונגו יש התארגנויות של ההוטו, התארגנויות מזוינות צבאיות, שבעצם מנסות לחזור לרואנדה, ובראש ההתארגנויות האלה עומדים אנשים שהיו פעילים ברצח העם, והמעורבות של רואנדה בקונגו היא בעצם מעורבות מניעתית, כדי למנוע מהכוחות האלה לפלוש לתוך רואנדה. אז יש חשש עמוק, אני ראיתי את זה גם שהייתי ברואנדה, וראיתי טוצי והוטו, והיחסים ביניהם נראים לי לא טובים. כשאנחנו מדברים על פרויקט הפיוס שמתקיים ברואנדה מאז 94, עם דברים שמעין תואמי ועדות פיוס וכדומה, ניסיונות של, בכל זאת, גם בכפרים הקטנים, זה לא רק השכבות המשכילות יותר בקיגאלי וכדומה. מעבר לעניין של השלטון עצמו, מעבר לעניין של הניסיון של השלטון להשליט איזשהו סדר חדש לפי טעמו, אם אנחנו מסתכלים ברמת האנשים הקטנים, אלה שלפני 20 שנה היו הרוצחים או הקורבנות, או אלה ששרדו את הג'נוסייד שעומדים כיום מול אלה שבעבר היו הרוצחים או צאצאיהם, ברמה הבין אישית הזו, אתה חושב שעדיין מפעפעת שם השנאה ורק משתיקים אותה, או שבכל זאת חלה שם התקדמות? אני חושב שבגדול משתיקים את השנאה. אין לי ספק שהטוצי, שרוב המשפחות שלהם נרצחו בצורה אכזרית, הם לא שכחו והם לא ישכחו את מה שקרה, והם חוששים שזה יכול לקרות שוב. עכשיו צריך להבין שמבחינה דמוגרפית המצב הוא שהם רק 10% מהאוכלוסייה, ובעצם אין להם פתרון. אין פתרון אפשרי למשל של חלוקת הארץ, כיוון שאין חלוקה טריטוריאלית. וגם אין פתרון אפשרי של דמוקרטיה מלאה.
זו הביקורת על קגאמה, שהיא לדעתי לא מוצדקת, כי אם תהיה דמוקרטיה מלאה, אז יש סכנה שההוטו יחזרו לשלטון. למעשה כמו שאירע ב-32 השנים הראשונות לעצמאותה של רואנדה. בדיוק. בסופו של דבר, מה שקרה נבע מדמוקרטיזציה. בהחלט. וזה יכול לקרות במצב שמיעוט נרדף הוא מיעוט קטן, ואז הדמוקרטיזציה יכולה להעלות את הרוב לשלטון, והוא יכול לעשות בעצם מה שהוא עשה ברואנדה. בהחלט. כן. פרופסור נולברג, נושא מעט אחר. נדמה לי שבהשוואה לכל מקרה ג'נוסייד אחר, למעט כמובן השואה, יש קונסנזוס בעולם לגבי רצח העם ברואנדה, הכרה באירועים שהתרחשו שם בשנת 1994, ועוד יתרה מכך, במדינות רבות בעולם, או שנחקקו חוקים שקשורים ישירות לעניין הזה, כמו החוק שנחקק בבלגיה ב-1998, שמאפשר העמדה לדין של אנשים שנאשמים בפשעים נגד האנושות, או לחילופין הקרן של נשיא ארצות הברית לשעבר, ביל קלינטון, שב-98 אומנם הודה באוזלת היד שהוא גילה ב-94, אבל פועל מאז די במרץ, כך נראה, כדי להכות על חטא ולסייע לשיקומה של רואנדה. ובעוד מקומות אחרים אנחנו רואים פעילות שהיא ממש ממשלתית, שהיא פורמלית, ושקשה מאוד לא לזהות אותה. מה הופך את רצח העם ברואנדה לשונה ממקרים אחרים של רצח עם, לפי הערכתך, בהקשר הזה? אני חושב ששוני בולט אחד היה שכל העולם ראה את רצח העם בתקשורת. הכל סולם והכל ידעו, ובכל זאת לא עשו שום דבר. אם אנחנו משווים את זה למקרים אחרים של רצח עם, כגון השואה או הרצח העם הארמני, העולם בסופו של דבר לא ראה את זה. פה כל העולם ראה את רצח העם, אז זה הבדל בולט אחד. הבדל בולט שני היה קצב רצח העם. פה נרצחו בשלושה חודשים כמיליון אנשים, 80% מבני הטוצי נרצחו, זאת אומרת אין ספק שמדובר ברצח עם. דרך אגב, אין קונצנזוס מלא על כי ההוטו הם מכחישים את רצח העם כמו שהטורקים מכחישים את רצח העם הארמני. ואף טוענים לדעתי שהטוצי ביצעו רצח עם. הם טוענים שהייתה מלחמת אזרחים ולא היה רצח עם. ומבחינה זו אין קונצנזוס מלא. בעולם הגדול הייתי אומר אתה צודק, יש קונצנזוס מלא כי כולם ראו את מה שקרה. אני חושב שעוד שוני בולט הוא שאין בכלל מחלוקת בין המומחים שאפשר היה למנוע את זה. כן. אין מחלוקת. כן. אפילו כשזה התחיל היה אפשר להתערב, היו מספיק כוחות בשטח מסביב, אמריקאים, בלגים, עם הצרפתים היו משתפים פעולה, אז ללא ספק, והיה אפשר למנוע את רצח העם הזה. אז זה השוני הבולט. בוודאי, ואולי בהקשר מעט דומה לנושא הזה, אנחנו כאן בישראל, בסך הכל הרי כידוע גם לך וגם לי ולכל מי שעוסק בתחום, בסך הכל כמעט ואיננו מודעים למקרים של רצח עם שאירעו אפילו ב100 השנים האחרונות ברחבי העולם. מה שאנחנו עושים כאן באוניברסיטה הפתוחה הוא כמובן ניסיון לשנות את התמונה הזו וכן לגרום למודעות גבוהה יותר בחברה הישראלית, לפחות לרגישות גדולה יותר לסבלו של האחר. האם אתה רואה ברצח העם ברואנדה, במקרה הזה, משהו שהוא שונה ממקרים אחרים של רצח עם בנוגע לחוויה של הקהל הישראלי, או שניתן להתייחס אליו כמו כל מקרה אחר של רצח עם? מה דעתך לגבי הנקודה הזו? האמת היא, אני לא כל כך חושב שהקהל הישראלי רואה את זה בצורה מאוד מאוד שונה. בעיקר אותו קהל ישראלי שעומד על כך שהשואה היא ייחודית ואסור בכלל להשוות. דבר שהוא בעיניי מגוחך, כי אני חושב שאם אומרים אסור להשוות זה ייחודי, אז עשו השוואה. אי אפשר להגיד זה ייחודי אם לא עושים השוואה. בוודאי. ומבחינה זו אני לא חושב שיש פה שוני בסיסי. וחוץ מזה יש את האלמנט שתמיד יש ברקע בכל העולם המערבי, ואני חושב שבנושא הזה ישראל היא לא כל כך שונה, שאפריקה היא משהו אחר, היא פראית יותר, והיא לא שייכת לעולם המערבי, הציביליזציה המערבית וכו', ולכן אין להתפלא על כך שדברים כאלה קורים באפריקה.
מבחינה זו אני לא חושב שאנחנו מאוד שונים מאירופה ואמריקה וכולי. דרך אגב, אם אנחנו מסתכלים על הכיוון ההפוך, אז ברואנדה יש תודעה מאוד חזקה של השואה היהודית. כן. ובמוזיאון בקיגאלי, בבירה, יש מוזיאון לזכר רצח העם הרואנדי. דרך אגב, עצם העובדה שהם מכנים את זה רצח העם קצת סותר את התזה הנוכחית, שאין הבדל בין הוטו וטוצי. נכון. כי אם אין הבדל בין הוטו וטוצי, אז לא היה רצח עם. טוב, זה כבר סמנטיקה אולי. כן, כן. לא, אבל זה חשוב. במוזיאון יש התייחסות לשואה היהודית. כן. והרבה מאוד טוצי מזדהים עם היהודים ועם ישראל בגלל השואה היהודית. נכנסות לכל מיני תיאוריות שחלקן הן באמת לא מדעיות במיוחד, שרווחות גם בקרב הטוצי על היותם למעשה צאצאים או ספיחים של איזשהו ענף שמי, אולי אפילו קשורים ישירות גם לזרעו של שלמה המלך, אבל לא ניכנס למקום הזה כרגע. לסיום השיחה הקצרה הזאת, אני תמיד שואל את עצמי מה בדיוק, למה יכול לתרום הגידול בידע של הישראלית, הממוצעים, שבדרך כלל סופגים במערכת החינוך באמת מידע בעיקר על השואה, בהקשר לנושאים שבהם אנחנו עוסקים, ודרך קורס כמו הקורס שלנו יכולים להרחיב מעט היריעה של המודעות שלהם לגבי סבלם של עמים אחרים. אני חושב שהניסיון שלי גם בהוראת הקורס הזה, ג'נוסייד באוניברסיטה הפתוחה, שבו אני כמובן גם מלמד את ספרך על רצח העם ברואנדה, מראה לי שבדרך כלל לחלק גדול מהאנשים יש בהחלט פתיחה של חלון כאן, כתוצאה מכך שהם נעשים מודעים לסבל דרמטי כל כך, כמו זה שאירע ברואנדה, ויכול להיות שבאמת זה הופך את זה למקרה מעט שונה, שאולי קל יותר לסמפת אותו ולהזדהות איתו בהשוואה למקרים שהם יותר סבוכים, פחות ברור מה הצד הרע, מה הצד הטוב, ופה נדמה שיש חלוקה מעט יותר סכמטית של העניינים. האם זה אכן כך לפי דעתך? ברמת הסטודנט, הסטודנטית, האדם המשכיל הממוצע, אם ניתן בכלל לקרוא למישהו כך? אתה מדבר על הישראלי הממוצע. כן, בוודאי. כן, אני חושב שיש חשיבות עצומה ללימוד המקרים האחרים, כי אנחנו סך הכל רוצים אנשים שהם מאמינים בזכויות אדם, שיש להם תפיסה אוניברסלית, ושהם לא אתנוצנטרים, ורק מסתכלים על המקרה שלך. אז אני חושב שיש חשיבות עצומה. דרך אגב, בנושא הזה אני חושב שזה מאוד חשוב איפה אתה נמצא. כי אנשים בישראל שמדברים על ייחודיות השואה, הם הרבה פעמים ומסרבים לעשות כל השואה, הם אנשים בעלי השקפה לאומנית צרה. בעוד שלמשל, אם אנחנו מדברים על גרמניה, אז אנשים שמדברים על השוואה, הם דווקא הלאומנים שרוצים להמעיט בחשיבות רצח העם הגרמני. כן. אז תלוי גם איפה נמצאים בתפיסה הזו, אבל בגדול אין לי ספק שמקרה זוועה צריך לחקור בכל העולם ולהסיק את המסקנות הנכונות בהתאם. כן, ואתה באמת אחד מהאנשים הבולטים במדינת ישראל שכן השקיעו מזמנם שנים רבות לחקר הנושאים האלה, מטבח ההררו בנמיביה ועבור עד רצח העם ברואנדה. אני רוצה לפני שנסיים רק לחזור ולהמליץ על ספרו של בנימין נויברגר, הג'נוסייד ברואנדה, 1994, רצח עם בארץ אלף הגבעות, שיצא לאור בהוצאת אוניברסיטה הפתוחה, וכדאי מאוד לקרוא אותו. תודה רבה לפרופסור בנימין נויברגר, שהואלת לבוא ולהתארח כאן. אני מקווה שנהניתם מהשיחה הזאת ושהשכילה את כולנו באופנים כאלה ואחרים. סיימנו את הדיון שלנו במקרה רצח העם ברואנדה, בסדרת הרצאות של השבוע הבא, השבוע השלישי, במוק הג'נוסייד של האופ, נעבור לעיסוק ברצח העם הארמני. תודה ולהתראות.